שמעתם היום הרבה על שיתוף הציבור במחקר מדעי, על התועלת שבמדע האזרחי למדע ולחברה. אבל האם מדע אזרחי הוא גם הזדמנות ללמידה עבור המשתתפים? ואם כן, מה בדיוק הם לומדים? האם ניתן לשלב מדע אזרחי במסגרת לימודי המדעים בבית הספר? פרופסור יעל קאלי מהפקולטה לחינוך באוניברסיטת חיפה, ופרופסור טלי טל מהפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה בטכניון, הן חלק ממרכז מצוינות מחקרי בשם מדע אזרחי בבית הספר, שנועד לקדם הוראת מדעים בשיטה אחרת לגמרי, על ידי שילוב תלמידים במחקר מדעי אותנטי. כך שבאמת אין מתאימות מהן לדבר איתנו על למידה במסגרת מדע אזרחי. שלום יעל. שלום. שלום טלי. שלום, שלום. וברוכות הבאות. הרבה ממה שמשתתפים במדע האזרחי עושים, בפועל הוא די מוגבל. זאת אומרת, לראות ציפור ולהגיד ראיתי ציפור, להסתכל על גלקסיה ולהגיד הנה גלקסיה, לא בדיוק תוכנית לימודים עשירה. מה לומדים שם בעצם? א', לומדים לזהות ציפור, אבל לומדים שאתה חלק מתנועה הרבה יותר גדולה, ממעשה הרבה יותר גדול שהוא המעשה המדעי. ובעצם מדע מתקדם על ידי תרומות מאוד מאוד קטנות, והתרומה יכולה להיות גילוי איזשהו חלבון או התפקוד שלו, ויכולה להיות גם גילוי של לפעמים מין של בעל חיים חדש, לפעמים פרט שלא ראינו אותו באזור מסוים במשך שנים רבות. כל הדברים האלה הם תרומות, התרומות לא נמדדות בהכרח באותו קנה מידה, באותו סרגל, וכשאנחנו משתתפים במעשה המדעי אנחנו גם הופכים להיות בעצם תומכים של מדע, אנחנו הופכים להיות סנגורים של מדע. כל זה הוא חלק מתהליך למידה מאוד מאוד חשוב. אבל מי שהולך ומחפש ציפורים ומסמן את זה באפליקציה או מזהה גלקסיות, מראש שאהב ציפורים וכנראה התעניין בחלל. אז בעצם הם ידעו כבר את כל הדברים האלה, זה לא האנשים שממילא יודעים את זה? לא בהכרח, כי כשאני בעצם עוקבת, ואני יודעת שאני חלק מאיזשהו תהליך, חלק מאיזושהי קבוצה, יש גם איזושהי מוטיבציה להמשיך ולחקור, להמשיך ולגלות. אז לא את כל הדברים אנחנו יודעים קודם לכן, לא את כל המקומות שבהם מסתובבות הסלמנדרות בכרמל, ידענו קודם לפני שהתחלנו את הפרויקטים של המדע האזרחי, למשל בכרמל. והידע הזה הולך ונאסף ומצטבר, ומסייע למדענים גם ביצירת ידע חדש, ידע בסיסי, מהותי, אבל גם בתהליכים של קביעת מדיניות שהם מאוד מאוד חשובים בימינו. אז שכנעתן אותי שיש כאן פוטנציאל חינוכי עבור המשתתפים. אבל מה קורה כשמכניסים בעצם את הפוטנציאל הזה לתוך בית הספר? אני מדמיינת את המורה, באה ואומרת, כולם להוציא אפליקציות, ניטור אוויר. ישר לא בא לי יותר לנטר איכות אוויר. את צודקת, באמת אחת הסכנות של מדע אזרחי בבית הספר זה מה שנקרא סקוליפיקציה, שבעצם לוקחים את כל הרעננות והשמחת חדוות החקירה והעשייה ומרדדים אותם למשימות שצריך לעשות בשביל המורה. באמת, כשלוקחים מדע אזרחי לבית הספר, צריך לדאוג שזה לא יהיה כך, ובעצם במקום לשנות את המדע האזרחי ולהפוך אותו לבית ספרי, לשנות את בית הספר כדי להתאים את עצמו לסטנדרטים ולעשייה ולחקירה שנעשית על ידי מדענים, שנעשית תוך שיתוף עם מדענים. יש הרבה צמאון לזה, אני רואה צמאון לזה על ידי כמובן תלמידים, אבל גם מורים, גם אנשי מדיניות חינוך, מעוניינים לרענן את העשייה הזאת במשהו שהוא קצת אחר. זה משהו שהוא רק כמה מורים מאוד מיוחדים מעוניינים בו, שבאופן כללי זה יכול להיכנס לבתי ספר? אני חושבת שבאופן כללי זה יכול להיכנס לבתי ספר. כרגע זה יותר משהו שאנשים, זה כרגע וולונטרי, זה כרגע לא משהו שהוא דרישה מטעם משרד החינוך, אבל יש, כמו שאמרתי קודם, אנשי מדיניות חינוך שמאוד מעוניינים לשיתוף פעולה הזה בין מדענים לבין בתי ספר לבין תלמידים. אבל במה מדע אזרחי שונה מכל הבאזוורדס החינוכיים שאנחנו כבר מכירים? ביו-חקר, ביוטופ, פרויקטים, במה זה שונה ממה שאנחנו כבר מכירים? אז קודם כל מדע אזרחי הוא לא באזוורד בחינוך, אוקיי? הוא מגיע עכשיו לחינוך אחרי שהוא קיים בסביבה שלנו לא מעט שנים,
ובעצם מה שיפה בו זה שהוא לא הוצע כאיזושהי מתודה חינוכית על ידי אנשי חינוך, אלא הוצע כדרך של בעצם יצירת ידע מדעי חדש, ובתי ספר, או אנחנו במרכז שלנו למדע אזרחי בבית הספר, בעצם עושים את ההתאמה הנחוצה, ויותר מאשר התאמה נחוצה, אנחנו עושים תפירה לפי מידה. מכיוון שבית ספר א' איננו כמו בית ספר ב', מורה א' איננה כמו מורה ב', ואנחנו רוצים עד כמה שאפשר להתאים את המדע האזרחי לכל תלמיד ולכל מורה, וכך בעצם אנחנו מתרגמים את הז'אנר המדעי הזה למערכת החינוך, ולא להפך. איזה התאמות למשל צריך לעשות? הרבה התאמות. כמו שאמרת קודם, הרבה מהאפליקציות והפרויקטים של מדע אזרחי מציעים דרך של השתתפות של הציבור שהיא מינימלית. ובעצם מה שאנחנו עושים יחד עם מורים ומדענים בשותפות, יושבים סביב השולחן ובונים מערך של פעילויות, כדי שההשתתפות של תלמידים תהיה גם משמעותית לתלמידים, מבחינת שאלות שמסקרנות אותם, ועשייה מדעית מעמיקה, וכניסה לתוך באמת המהות של השאלות, ומצד שני שזאת תהיה תרומה משמעותית גם למדע ולפרויקט ולמדענים. אחרת זה המשחקים בכאילו, אחרת זה הבאזוורד. אז אתן יכולות לתת לי דוגמה? הסתכלתי באתר, ראיתי שיש פרויקטים שקשורים למחקר על שינה ומחקר על רדון, והרבה מאוד פרויקטים שקשורים לניטור בעלי חיים. מה לומדים בסוג המחקרים האלה? אני יכולה לתת דוגמה ממחקר שנעשה לאירוס הארגמן באזור אבן יהודה, כששם בעצם היוזמה למחקר באה ממורה שרצתה לעשות מחקר מדעי אותנטי עם התלמידים שלה, ובהתחלה אפילו התקשתה לגייס מדען. ובעצם היא יצרה פרויקט שבו התלמידים חוקרים את האירוסים האלה. הייתה שם שאלה מדעית מרתקת, למה חלק מהם לא מתרבים ואחרים כן מתרבים. זאת אומרת, הייתה פה שאלה מדעית שהיא התחילה את כל הסיפור הזה. והתלמידים הם אלה שאספו את הידע, התלמידים הם אלה שאספו את הנתונים, וכשהתברר שבכלל האוכלוסייה הזאת היא אמורה להפוך להיות חלק מאזור התעשייה הקרוב, הם עברו לשלב נוסף בפרויקט הזה, שבו בעצם הכל התחיל מיוזמה שלהם, של הגנה על אוכלוסיית האירוסים האלה. רק בשלב הזה זה הגיע לידיעתו של חוקר מאוניברסיטת תל אביב, שאמר וואו, קורה כאן משהו מרתק, הצטרף, לימד את התלמידים גם מתודה מדעית נוספת של האבקה, ולבסוף הוביל אותם גם לתהליך המכאיב של עקירת האירוסים האלה והעברה שלהם לבית גידול אחר, והתלמידים בעצם גם למדו על צמחים ועל רביית צמחים, נושא מאוד לא פופולרי, גם אספו נתונים בעלי ערך, ובסופו של דבר גם עשו בעצם איזושהי פעולה למען הסביבה, והתנסו באקטיביזם אמיתי ולא כזה שמומצא לצורכי חינוך. זה באמת נשמע עם המון פוטנציאל. אז השאלה האחרונה שלי אליכן, נניח שאני מדענית שרוצה לשלב מורה למדעים וכיתות בפרויקט שלי, מה אני צריכה לעשות? מה אני צריכה לדעת לגבי הדרך שבה אני מעצבת את הפרויקט? אני יכולה להגיד דבר אחד, לפני אפילו העיצוב של הפרויקט, את צריכה לקחת בחשבון שיש לך עוד פרטנרים. פרטנרים גם תלמידים, ופרטנרים גם מורים ובתי ספר, ולכל אחד מהם יש מומחיות. והמומחיות של המורים היא, הם ידעו הכי טוב איך ללמד, מה התלמידים כבר יודעים, מה אולי יכול לעניין את התלמידים. חשוב מאוד להכיר את התלמידים ולדעת שהם צריכים להשתתף בצורה שהיא משמעותית עבורם, וחשוב לא לוותר גם, אם את מדענית, על באמת הצרכים המדעיים שלך, שבאמת לתת להם אפשרות לתרום למחקר שלך. הבנתי, זאת אומרת להבין שאני לא לבד, הם לא באו לעשות בשבילי את המחקר, יש להם את הצרכים ואת המטרות שלהם, ולבנות יחד. זה סוג של משא ומתן שחייב לקרות לפני שמפעילים מדע אזרחי בבית הספר, וזה משא ומתן מרתק. טוב, אני מקווה שאתן תוכלו לתמוך בעוד הרבה משאים ומתנים כאלה במסגרת המרכז למדע אזרחי בבית הספר.
תודה רבה לך, פרופסור יעל קאלי, בשמחה. ותודה רבה, פרופסור טלי טל. ותודה לכם. לכם.